אני ממש מבינה את את ההלם שלך, זה פשוט מצב מאוד מורכב. מה מצב מורכב? את כל הזמן הזה, את היית פה? אני בטוחה שיש לך המון, המון שאלות. ברור שיש לי מלא שאלות. אני שואל, למה עזבת אותי? למה לא היית בקשר, כאילו? אני לא מבין איזה אימא עושה דבר כזה. אתה צודק. אני זה פשוט מצב מאוד מורכב. מה מורכב כל כך? מה? אני, כל היחסים שלי ושל אבא, הם היו טעות. מההתחלה הם היו טעות. אנחנו התאהבנו בסערה, ואנחנו רבנו בסערה, והוא ביקש ממני לעזוב. הכסף כמותי, את יודעת את זה? הייתי חלשה. והוא היה חזק. מה זה אומר בכלל? הוא הציע לי בית ושני מיליון שקל, ורק שאני אעזוב אתכם, לגמרי. עזבת אותי בשביל כסף? משוגע. לא. עזבת את הילד שלך בשביל כסף? אני לא מבין איזה אמא עושה דבר כזה! נכון, אני לא הייתה מושלמת, בסדר, אבל תבין, לא הייתה לי ברירה. אתה יודע, אני בחיים לא חיפשתי אותך, כי אני פחדתי שאת לא רוצה לפגוש אותי. אבל מה שקורה פה עכשיו זה הדבר הכי גרוע שיכולתי לדבר.